מחלקות הילדים בבתי חולים בארצות הברית מתמלאות בשבועות האחרונים בחולי קורונה. The pediatric side were slammed with COVID. I mean, just absolutely slammed. לפי שעה נראה כי המדינות שבהן נרשם שיעור המאושפזים הגדול ביותר בקרב ילדים הן טקסס, פנסילבניה, ניו יורק ואוהיו. בבית החולים הזה בקליבלנד מספרים על תמונה שונה לחלוטין מזו שאליה הם רגילים. We have 10 to 15 times the number of children admitted to our hospital with COVID than we did this summer. בערב חג המולד שלחו הרשויות במדינת ניו יורק המלצה דחופה לרופאי הילדים. ודאו שהמטופלים שלכם מתחסנים. ההודעה הגיעה בעקבות נתונים שהם מצביעים על עלייה של פי ארבעה באשפוזים של בני 18 ומטה בשלושת השבועות שקדמו לחג המולד בעיר ניו יורק, שיעור כפול מזה של מבוגרים. מקרב בני 5 עד 11 שהושפזו בשבוע האחרון, אף לא אחד חוסן בשתי מנות. בקבוצת הגיל 12 עד 17 חוסנו באופן מלא רק שליש מהמושפזים. בעשרת הימים שקדמו לחג המולד חלה עלייה של 31% באשפוזי ילדים בארצות הברית כולה. The vast majority of pediatric COVID comes from adult or teenage family members. And so if those adults and teenagers are vaccinated, then that helps protect those unvaccinated 1 and 2 and 3 and 4 year olds. גם בישראל עוקבים אחרי העלייה באשפוז ילדים, והיום, במהלך דיון של קבינט המומחים הלאומי, התייחסה לכך ראש שירותי בריאות הציבור, דוקטור שרון אלרועי פרייס, וציינה גם את הנתונים שהם מגיעים בשבועות האחרונים מדרום אפריקה, ולפיהם חלה העלייה משמעותית באשפוז ילדים בני 5 ומטה. חרף המחקרים שפורסמו השבוע בבריטניה, ולפיהם הסיכוי לאשפוז אחרי הידבקות בווריאנט אומיקרון נמוך בעשרות אחוזים בהשוואה לווריאנטים קודמים, גם בממלכה דיווחו בסוף השבוע על עלייה בפינוי של בני 5 ומטה לבתי חולים. If you have many, many, many more people with a less level of severity, that might kind of neutralize the positive effect of having less severity when you have so many more people, and we're particularly worried about those who are in that unvaccinated class, that, you know, tens and tens of millions of Americans who are eligible for vaccination who have not been vaccinated. Those are the most vulnerable ones when you have a virus. חודש בדיוק חלף מאז הכריז ארגון הבריאות העולמי על וריאנט אומיקרון מעורר דאגה. ולפי כל הנתונים שנאספו עד כה, נראה שהחיסון הוא עדיין הכלי היעיל ביותר נגדו, גם בקרב ילדים.